רזואן נטור, אתם אתמול נפגשתם עם ראש המועצה כרמל נסרדין. מה הפגישה הזאת ומי אתם? נכון, נפגשנו עם ראש המועצה כרמל נסרדין והסגנים שלו. אנחנו עמותה שהייתה קיימת לפני איזה 8 שנים בתקופה של רמזי חלבי, אז ראש המועצה, והקבענו את העמותה ואנחנו מחדשים אותה מחדש. העמותה הזאת היא עמותה לכל הספורט בדרום כרמל. לא רק להפועל. לא רק להפועל, אבל הפועל היא תיקח את החלק הכי גדול, כי היא כרגע בקבוצה שמובילה בדרום כרמל. אבל אתמול יושב ראש קבוצת הפועל, עימאד מחלדמי, הצטרף איתכם, אז באתם בשביל הפועל או לא באתם בשביל הפועל? עימאד קודם כל לא יושב ראש הפועל דליה, הוא מנהל הקבוצה של דליה, מנהל האגודה. יושב ראש האגודה הוא שיבלי וולבי, נמצא בעין גדי, אז עימאד הצטרף שיגיד מה שיש לו להגיד לראש המועצה. ומה, מה, כאילו, סיכום של הישיבה? לפי דעתי סיכום של הישיבה היה מאוד מאוד חשוב וטוב מבחינת ראש המועצה, הבטיח קודם כל לתרום מכספו האישי, ואני לא אעזוב את זה עד שאני אקבל את הכסף הזה. וגם עלמי נטור הבטיח לעזור לקבוצה. כרמל הבטיח עם סגן ראש המועצה מנסור רוהבה שהם הולכים לגייס הרבה תורמים לקבוצה, לאגודה של הפועל דאלית אל-כרמל, שאנחנו צריכים עד סוף העונה מינימום 500,000 שקל. עכשיו, רזואן, אתם חוזרים לעבוד בעמותה הזאת, לפעול בעמותה הזאת בעצם, זה כדי להחליף את הנהלת הפועל? אנחנו לא נחליף את הנהלת הפועל דאלית אל-כרמל, הם יכולים להצטרף לעמותה הזאת. העמותה הזאת יהיה לה הרבה כסף, יהיה לה הרבה תמיכות, יהיה לה הרבה תורמים, יהיה הרבה חברים שהם ישימו כסף מכספם האישי בעמותה, והיא לפי דעתי תהיה הגב החזק של כל הספורט בדאלית אל-כרמל. עכשיו, אתה בא לדרבי? בטח שאני בא. ומה הציפיות שלך? אני, מהציפיות שלי 3-0, הגול הראשון בדקה 17 הוא שם מפקיע, וענה נסרדין 2-0, וחסן חלבי 3-0. טוב, שיהיה בהצלחה. תודה רבה.